בסרטון זה נכיר ונלמד את יכולות אקסל אונליין. אקסל אונליין הוא כלי לניתוח מידע ולחישוב נתונים בסיסיים, המאפשר הצגת מידע בצורת דוחות, גרפים ועוד, בצורה מהירה וידידותית. פתיחת מסמך חדש והצגת סרגל. ליצירת גיליון עבודה חדש יש לבחור באקסל. כעת נוכל לבחור חוברת עבודה ריקה או להשתמש באחת מהתבניות המופיעות. ישנו מגוון גדול של תבניות נושאים שונים היכולות לקצר את זמן העבודה באופן משמעותי. ניתן לחפש תבניות נוספות כאן. בעמוד שאנו רואים ישנן מגוון אפשרויות עם עיצובים מוכנים. העיצובים מחולקים לפי מוצר או לפי קטגוריה. אפשרות נוספת לפתיחת מסמך אקסל היא באמצעות ה-OneDrive. יש ללחוץ על אייקון OneDrive. יש ללחוץ על פלוס חדש ולאחר מכן ללחוץ על חוברת חדשה של אקסל. לאחר שלחצנו על חוברת עבודה של אקסל, ייפתח חלון חדש של אקסל, בו נוכל לעבוד על החוברת החדשה. כעת ניתן לראות שנוסף קובץ חדש בהצלחה בשם חוברת 1. כעת נכיר את סרגל הכלים בלשונית הבית. כמו יישומי אינטרנט קודמים, זהו סרגל כלים המוכר לנו עם כלי אקסל השימושיים בגרסה המלאה. בעזרת גלישת טקסט, הטקסט יותאם לגודל התא. באמצעות מיזוג ומרכוז, ניתן למזג שני תאים או יותר כדי להפוך אותם לאחד. לאחר הזנת ספרות, ניתן לשנות תצוגת התא לפורמטים שונים, כגון מטבע, תאריכים, אחוזים ועוד. באמצעות טבלה ניתן לסמן את התאים שיוצגו כטבלה עם אפשרות סינון. על ידי הוספה ניתן להוסיף שורות או עמודות נוספות לטבלה. באמצעות מחק תוכלו למחוק שורות ועמודות אלה. כפתור האוטוסם מאפשר חישוב הסכום הכולל, חישוב ממוצע, הצגת המספר הגבוה או הנמוך ביותר בגיליון. כפתור נקה מאפשר לנקות את תוכן התא או לנקות את פורמט התא. כפתור סורט מאפשר להציג רשימה או טבלה בסדר עולה או יורד. כפתור חיפוש יאפשר לכם לאתר מידע בגיליון. כעת נלמד כיצד להמיר מספרים למטבע ולהשתמש באפשרויות חישוב אוטומטי. בחרו את המספרים אותם תרצו להמיר. יש ללחוץ על תבנית מספר כדי להציג את התפריט הנפתח. בתבנית מספר יש לבחור באפשרות המטבע. כעת ניתן לראות שהמספרים הומרו למטבעות. כעת נכיר את לשונית ההוספה. השתמשו באפשרות זאת בכדי למיין את הנתונים בפורמט טבלה עם אפשרות סינון. השתמשו באפשרות זו כאשר ברצונכם להציג את הנתונים באמצעות תרשים או דיאגרמות. השתמשו באפשרות זו להוספת היפר קישור לגיליון. השתמשו באפשרות זאת להוספת הערות לטעם מסוים. לשונית הסקירה בסרגל הכלים מאפשרת הוספה, עריכה ומחיקת הערות.